שלום, אלולי, אנחנו שוב בספריית הקורא העברי וקיבלנו חבילה. בואו נראה מה קיבלנו מג'יין הדס מרמת גן. טוב, בואו נפתח את זה. זה סגור ממש טוב. מה זה קופסה? שנעליים? משמעות? טוב, צריך עוד מספריים. בוקס. יוסף הדס. מה זה? וואו, תראי כמה הוא שלח. בוא נראה מה זה. גל עין, יוסי הדס. רגע, בוא נקרא מה זה. ספר זה חורג מן הפסבדו מדע בדיוני שנעשה לסטנדרט בסרטי קולנוע וטלוויזיה. רגע, אלא אני מקריא להם. עלילת סרטים אלה דומה לעלילת מערבונים, אלא שהאקדחים הוחלפו בהם בקרני לייזר והסוסים בכלליות. מעניין. רגע, אלא את הספר הזה. גל עין, יוסי הדס, עולם אחר. המחבר הצליח ליצור ברומן הדמיון המדעי שלפניכם פנורמה שלמה ומשכנעת של עולם חייזרי שחושה בתפיסותיו שונים מאוד בחושנו. מעניין? טוב, בוא נראה מה עוד יש. רגע, יש את סיפורי אפרים. בסדרת סיפורים משעשעים ונוגעים ללב מחזיר אותנו הספר אל שנות ה-50. בוא נראה מה זה. שלח כמה ספרים, הוא כתב כמה ספרים, הוא שלח כל דבר. כתב הכתב, אנתולוגיה של 20 סיפורים קצרים שזכו בתחרות כתב 2009 בנושא קונפליקט ודיאלוג. ספר זה מאגד בתוכו את 20 הסיפורים הטובים ביותר שנבחרו בתחרות כתב 2009. הזוכים בשלושת המקומות הראשונים. במקום הראשון, הבחורה השמנה של הארי. סיפור זה נבחר כמעט פה אחד, ובין השבחים הרבים נאמר עליו כי מוטיב הניגודים הינו בעיני המוטיב החזק ביותר בסיפור. טוב, מה עוד יש? רגש ושכל, אנתולוגיה של פרוזה ישראלית חדשה. הרגש לעומת ההיגיון. מה עוד יש? החיים בשוליים. הקובץ שבידיכם כולל בתוכו 27 סיפורים ייחודיים ומגוונים הנעים בין הריאליסטי לפנטסטי. סופי הדרכים. אובדן וגעגוע, שתי תחושות עמוקות אלה עמדו במרכז תחרות הסיפורים הקצרים שהפכה כבר למסורת שנתית בהוצאת כתב. סתם, זה היה של הקופסת נעליים. סוקוני, היה פה בקופסה הזאת נעליים. טוב. אז תודה רבה ליוסף הדס. תגידי תודה יוסף. תודה. אוקיי, אנחנו נשים את הספרים באתר, בחנות. וזהו. אז ביי ביי, נתראה בווידאו הבא. להתראות. תעשי ביי ביי. ביי.